שיחקת אותה יובל נוח, שיחקת אותה. בסדר, נכון? לא קלעת בול בפרק על אתגר המלחמה במאה ה-21. אתה היסטוריון, אבל גם לא היית רחוק. זזת בתחילת הפרק בין דונלד טראמפ לבין קים ג'ונג און מצפון קוריאה, The Little Rocket Man, כמו שקרא לו הדונלד. אבל האמת, את מרבית הפרק על המלחמה הקדשת, כראוי מסתבר, לפוטין. נכון, הזכרת גם התפרצויות אפשריות אחרות, סביב סוריה למשל, אבל צדקת בדאגה העיקרית סביב מלחמה פוטנציאלית שבין קייב למוסקבה. ואם יש משהו שטעית בו, הרי זו אופטימיות מסוימת. לאמור, חשבת שפוטין למד את לקחי המלחמות הגדולות ושהוא לא ימשיך את אשר החל בכיבוש חצי האי קרים מאוקראינה ב-2014. חשבת שאולי נראה עוד איזו מכה קטנה, כיבושון, אבל מלחמה, מלחמה גדולה, לא חשבת שהיא מציאותית עבור פוטין. ובכן, לאור המלחמה המתחוללת בין רוסיה של פוטין לבין אוקראינה של זלנסקי, יצא שקצת טעית. המאה ה-21 אולי לא תביא שלום עולמי, אבל כשבחנת את ההיסטוריה לאחור, הצעת כי עידן המלחמות הגדולות, מלחמות העולם, הוא מאחורינו. זאת הולדה אולי של קיומו של נשק אטומי, והיכולת של המעצמות לחלות עולם ומלואו במלחמה טוטלית אחת. האדם המחומש בגרעין הפך כל כך מסוכן גם לעצמו, שאין לו ברירה אלא לנצור את הנשק. לפיכך, מה שיש לצפות לו הן מנות קצובות של טרורים, התפרצויות לוחמה מאוד מקומיות סביב אתרי גבול מקומיים. דאש כזה. מלחמות עולם לא צפויות במאה ה-21, אמרת. שב פה, אל תזוז. ואומנם קצת כמו סטיבן פינקר, אתה מציע כי אנחנו חיים בעידן הכי פחות אלים בהיסטוריה. מספר ההרוגים בקונפליקטים צבאיים הולך ויורד. נו, תשב לי במותניים. נכון, הטיפשות האנושית עשויה להוביל להתפרצויות גם בעתיד, אבל הפחד הוא שעשוי לבלום את הטיפשות על סף ההשמדה המונית. מנגן בשמאל או בימין? הרשה לי לצטט אותך. אתה אומר שמנקודת המבט של כתיבת הספר 2018, ציטוט, עושה רושם שהמדינות החזקות ביותר בעולם כבר אינן יודעות לנהל מלחמות מוצלחות. במאה ה-21, האסטרטגיה המוצלחת ביותר, הוא אומר, היא לשבת על הגדר ולתת לאחרים להקיז את דמם. כאילו אתה אומר לממשלת ישראל שהדרך לנצח את איראן עוברת דרך הפסד משמעותי ומתמשך במלחמה של רוסיה למול המערב בשדות החיטה של אוקראינה. פשיטת הרגל של פוטין, literally פשיטת רגל, לא תאפשר לרוסיה להחזיק צבא סדיר בסוריה. וכשרוסיה תקבל את ה-S-300 שלה, לישראל יהיה קל יותר להתנהל למול האויבות מצפון וממזרח. כאמור, אתה היית מעט אופטימי ביחס לפוטין. חשבת שלמרות ההישג שבכיבוש חצי האי קרים ב-2014 ובמלחמה שכמעט לא הביאה לשפיכות דמים במונחים אירופיים, כמובן לא שלנו. ובכן, חשבת שפוטין יעצור שם. אמרת, ואני מצטט שוב, פוטין כנראה מבין היטב שכוח צבאי לבדו לא יכול להגיע רחוק במאה ה-21, ולנהל מלחמה מוצלחת פירושו לנהל מלחמה מוגבלת. אז חשבת שלא תהיה פלישה לקייב. טעית, אבל לא תקבל נזיפה בעניין. אפילו יום לפני הפלישה לאוקראינה, ולמרות התראות המודיעין האמריקני, גם אוקראינה לא האמינה שפוטין יפלוש לגבולה. אפילו אמרת אמירה נורמטיבית, כזו שיש בה לא רק ניתוח אקדמי, אלא גם תקווה פוליטית לשימור הקיים. ציטוט, יש מקום לקוות שהכיבוש של קרים והפלישות לגיאורגיה ולאוקראינה יישארו בגדר דוגמאות מבודדות ולא יהפכו לנורמה חדשה של המערכת הבינלאומית. והנה שוב חצית את הקו שבין הניתוח ההיסטוריה לדעתנות נורמטיבי. לא נורא, רבים באקדמיה חוטאים בזה, לפעמים גם אני. בסיום הפרק אתה מצטט את כותרת ספרה של ברברה טוכמן, מצעד תוכמן. האיוולת, באמירה שציטוט, גם אם אי אפשר לנהל מלחמות מוצלחות במאה ה-21, זה לא מהווה ערובה מוחלטת לשלום העולם. אף פעם לא כדאי להמעיט בערכה של הטיפשות האנושית, גם אישית וגם כקבוצה, בני אדם נוטים לפעמים לארס עצמי, סוף ציטוט. ועם אנשים כמו פוטין, טראמפ, קים ושכמותם, אכן אין לדעת לאן יפנה העולם.
אבל אל תסמוך על הקוראים שידעו מהו מצעד האיוולת ומי חיברה אותו. תן רפרנס למען ההגינות. הפרק על המלחמה הוא אחד הקצרים בספריך. זה קצת מוזר בהינתן ההיסטוריה של העולם, כי דווקא השלום הוא היוצא מן הכלל בספרי ההיסטוריה. טוב, גם בהיסטוריה, המלחמות הן המניעות את גלגל ההיסטוריה. מלחמות מניעות כלכלה, מלחמות מוליכות להמצאות, מלחמות מזיזות אוכלוסיות, ומלחמות מחוללות זיכרון היסטורי. היה זה הגל כמדומני שאמר שההיסטוריה מתקדמת רק באמצעות התנגשויות. השלום הוא משעמם כמו רמז ההוגה הגרמני. תנו לנו מלחמה והתקדמנו. וכמו שאמר שפנגלר, עוד היסטוריון גרמני, הזיכרון הלאומי של עמים נבנה על נערות של דם. לדבריו, ואני מצטט, אפילו העליצות העזה של אזורים מסוימים, אפילו הצחוק של הפונדקים והפסטיבלים העממיים, עדיין מעידים על נערות של דם ודמעות, על אינספור מעשי טבח, אכזבות קורעות לב, הקרבה של דורות שלמים, וכישלונות ותבוסות חוזרים ונשנים. ללא כל הדם הזה לא היינו כלום, אומר שפנגלר, עד רבה ללא הרדיפות, גם לנו לא הייתה זהות לאומית, לא כמו זו שיש לנו עם הרדיפות והבכל דור ודור שלנו, בלי זה היינו ניו זילנדים, שיעמום נוראי. כך או כך אולי היה כדאי להזכיר את הדיון הפרוידיאני על אי הנחת של הציביליזציה, לאמור לדון בהשפעה של מלחמות והיעדרן על נפש האדם, כי כיוון שלא הרחבת את הדיון על המלחמה, כי אז דווקא אתה המרחיק ראות לבראשית ולאחרית, דווקא אתה נתקעת, שוב נתקעת בהיסטוריה של 2018. בשונה מן הפרקים הקודמים לא הפלגת הרחק אל עשרות השנים הבאות ולא הלכת אחורה. נצמדת להווה בלי להרחיק ראות ובלי להרחיב את הפריזמה התיאורטית. חבל, כי יש לך את זה. למי אם לא לך? בכל מקרה, בהינתן מרכזיותה של המלחמה בהיסטוריה ובהינתן מרכזיותה בבינוי חוקות לאומיות ואפילו ביצירה של המוקדים של תרבות לאומית, ניתן היה לצפות בספר כמו שלך להתעמקות רבה יותר בסוגיות המלחמה, בשינויים ההיסטוריים שחוללה המלחמה, בשינויים באורחות המלחמה. למשל, חסר דיון במלחמה מרחוק. פעם, כשהייתה מלחמה והיית רואה את האויב שלך עם הלבן בעיניים, עם חרבות נוטפות דם ושליפות מטווח אפס, היית חווה את המלחמה אחרת ממה שחווה לוחם סייבר שיושב בביתך בביתו ולוחץ דילית על הכור האטומי. הנפש של לוחמים ראשונים ולוחמים אחרונים אינה אותה נפש. אדרבה, חסרה גם כתיבה על מלחמת המטוסים ללא טייס, שיורים ממרחקי אלפים ללא כל זיקה לרגשות. אך כל דברי המלחמה המודרניים הללו נעדרים מן הפרק. הרובוטים שאתה כל כך אוהב, האלגוריתמים, אפילו הנשק הביולוגי והכימי, כל אלו לא נוכחים בפרק. כאמור, הפרק על המלחמה קצר ומרביתו מוקדשת ובדיעבד בצדק לוולדימיר פוטין. בזמן שאתה כתבת את הספר, זלנסקי עוד היה סטנדאפיסט שדיבר רוסית והופיע בטלוויזיה הרוסית. והיום קרוב לחמישה חודשים מן הפלישה של פוטין לקייב וההפסדים והניצחונות שבשני הצדדים, קשה לדעת כיצד ייגמר סיפור המלחמה הזה. עד רבה, היה והתרחשו משברי משנה, כמו מלחמות רעב באפריקה או באסלאם או התפרצויות טרור. באמת קשה לדעת כיצד תיגמר המאה ה-21. קשה לדעת איך הסתיים העשור הזה. מה זה עשור? השנה, איך תיגמר השנה? איך נגמור את החודש? אז מלחמה או שלום? או בניסוח מעט אמפירי יותר, בכמה מלחמה ובכמה שלום מתקדם העולם? ומה יהיה אורך המלחמה ומה יהיה אורך השלום? עד לפרק הבא, אני פרופסור גד יאיר.